שלום לכולם. בימים אלו רובנו עובדים מהבית. רחוק מהמשרד, מחלקת מערכות המידע, רחוק מהחממה שמנחה אותנו ומסייעת לנו באמת להתמודד עם אתגרי אבטחת מידע. לאור זאת חשבתי באמת לשתף אתכם בסוגיה ובאתגר שאנחנו מתמודדים איתו יותר בתקופה האחרונה ועתידים להתמודד איתו יותר, זה נושא פישינג. נושא הפישינג הוא מצב שבו אנחנו מקבלים בקשות במיילים או ב-SMS'ים על מנת לבצע איזושהי פעולות שאומרות מטבע הדברים לגרום טוב למי ששלח את המייל ולא דווקא לנו. זה ניסיונות הונאה פר אקסלנס. אנחנו באמת בתקופה האחרונה רואים עלייה מאוד משמעותית בדיווחים על אירועי הונאות פישינג, שבעיקרם מנסה לבוא ולזהות, לבוא ולהביא אותנו, סליחה, למצבים שבהם אנחנו נמסור את הפרטים שלנו, את פרטי חשבונות הבנק, על מנת שיוכלו לקחת כספים מאיתנו במרמה. בדרך כלל זה קורה באמצעות מייל או בהודעת SMS, עם איזשהו קישור לאתר מזדהה שמראה שאיזשהו חברה לגיטימית כזו או אחרת, או לקבל איזושהי הלוואה. ואנחנו רוצים להגיד לכם, תקשיבו, תהיו ערניים, שימו לב שבסופו של יום יש המון ניסיונות של גורמים עוינים לנצל את המצב הלא טוב שאנחנו נמצאים בו כרגע במדינה, ותדאגו להעביר הנחיות לעובדים שלכם על מנת להיות ערניים ניסיונות פישינג, ניסיונות הונאה, ניסיונות שבהם מנסים להשיג מידע או אינפורמציה כזו או אחרת במרמה מהם, כדי שיהיו מספיק, נקרא לזה, חכמים כדי להתמודד עם האתגר. זהו, אני רוצה לאחל לכולנו תקופה רגועה וימים טובים יותר, ובוא נדאג שפחות בתקופה הזאת נהיה קצת ערניים לא רק לקורונה, גם לאתגרים שקשורים גם לביטי אבטחת מידע ופישינג. הצלחה לכולם.